תלמוד עשר ספירות, הדף היומי, אנחנו לומדים היום עמוד עין ת', אנחנו נמצאים באות קוף יוד ד' בעמוד עין ת'. אנחנו עדיין עוסקים במציאות של החומרים המרכיבים או הספירות המרכיבות את המציאות, וראינו שלכל ספירה יש איזושהי מורכבות מאור ישר באור חוזר, וכל אחד מאוזנת בעשר ספירות. עשר הספירות הללו הם הרכבה של אור ישר ואור חוזר, כאשר יש השלמה, והשלמה המאזנת את אותו חומר על פי ייחודו, או הספירה על פי הייחוד שלה, כדי להביא את עצמה למציאות של עשר ספירות. עשר ספירות, הכוונה היא שיש חלק מהם כאור חוזר וחלק מהם כאור ישר. הגדרנו גם את האור חוזר ככוח של הנברא, ואת אור ישר ככוח של הבורא. כמובן, הכל מדובר בתוך הבריאה עצמה. כך שאם היינו מסתכלים כמשל מצד החומרים, אמרנו שהחומר שהוא יותר התפשטות הוא צד האור ישר, דהיינו מה שבא מלמעלה, וצד ההתכווצות או המסגרת, המסגרתיות, הוא דווקא מצד האור חוזר, שמכה באור ולא נותנת לאור לחדור בתחומה. יוצא עם כך שכל מדרגה מורכבת מאור ישר ואור חוזר על פי יחסים שונים. כפי שאנחנו יכולים לראות כאן בציור, כל אחד מהספירות, כתר, בנויה מ-10 ספירות פרטיות שבתוך הכתר, כאשר היא מורכבת, למשל הכתר, מבחינת אור אחד של אור חוזר, בחינה אחת של אור חוזר, ותשע בחינות של אור ישר. כל בחינות אור ישר, חוץ ממנה עצמה, עבור דרכה, כמובן חוץ מהמלכות, ובחינה אחת של אור חוזר, יוצא שיש לה 10 ספירות. אבל היא מורכבת בעיקר מהתפשטות, ומעט מאוד מהתגברות. אם ניקח למשל את הנצח, אז ההתפשטות שבו היא הרבה יותר קטנה כבר. יש לו רק 3 בחינות של התפשטות, הוא עצמו, ועוד 2 בחינות שמתפשטות ממנו. לעומת זאת, יש לו 7 בחינות של אור חוזר, כי הכתר של האור חוזר הוא המלכות, שממנו מכה למעלה. יוצא שנצח יש לו 10, גם לכתר יש 10, ולכל אחד, כי הם שונים, ביחס בין אור ישר לאור חוזר. נקודה השנייה שלמדנו, שיש שני כתרים. כתר אחד, שהוא הכתר מהעליון, כאור ישר, וכתר אחד של אור חוזר, זאת אומרת שהנברא שהוא צריך לייצר את האור חוזר, הוא גם כתר, הוא גם מציאות שבונה מצד עצמו משהו, והמשהו שהוא בונה מצד עצמו נקרא אור חוזר. עוד למדנו שכל אחד מהפרטים הנמצאים בתוך הכתר, למשל, שהכתר הרי גם הוא מכתר חוכמה בין התפארת ומלכות. אז אם ניקח למשל רק את החוכמה שבתוך הכתר, אז החוכמה שבתוך הכתר יש לה גם איזשהו מבנה. כיצד יהיה המבנה של החוכמה שבכתר? כמו המבנה של החוכמה הכללית, שהוא 8 בחינות דור ישר ו2 בחינות דור חוזר. כיצד יהיה החוכמה של התפארת מורכבת? גם 2 בחינות דור ישר משתי בחינות דור חוזר ו8 בחינות דור ישר. כמו כל החוכמות בכל מקום יהיו בניות אותו דבר, כמובן שבתוך המסגרת של תפארת החוכמה תתפקד אחרת מאשר בתוך המסגרת של חוכמה. כי בתוך התפארת היא תהיה מוגבלת בדלת בחינות דור ישר ו6 בחינות דור חוזר. אבל היא עצמה בתוך המסגרת הזאת תהיה גם כמו החוכמה הכללית. וכן ייקח כל ספירה וספירה. ואנחנו לומדים באות קוף יוד ד', כותרת של אות קוף יוד ד', וכן בינה שבכתר יש בזן ספירות דור ישר וגימל ספירות דור חוזר. למה? כי ככה מתנהגת הבינה בכל המקומות. אז גם בכתר היא מתנהגת ככה בינה. וכן ממש כשתיקח להבחין את הבינה הפרטית שבעשר ספירות הפרטיות דקתר הכללי, שנקרא בינה דקתר, תמצא גם כן שבהכרח יש בעתה 10 ספירות של פרטי פרטיות. כמו שנתבהר אצל החוכמה הפרטית, הנן. כל 6 הספירות הפרטיות, חגת נהי דאור ישר, זה כתר הכללי, שנמצאים למטה ממנה, בהכרח שעברו ממעלה למטה. דרך הבינה, פרטית ההיא. גם כשאני מדבר בתוך הבינה של הכתר. אז רק בבינה עצמה, כשמחולקת 10 ספירות, גם בתוך העצמה, עברו הספירות כמו שעברו בבחינה הכללית. כי אם למשל ניקח את הבינה המסוימת הזו,
ואני אומר שכתר עצמו, הכתר הזה פה, יש בו מכתר עד מלכות. באמצע יש בינה. הבינה הזאת מחולקת גם מכתר עד מלכות. איך היא מתנהגת הבינה הזאת? הפרטית, מכתר עד מלכות של הכתר, הבינה הפרטית הזאת מתנהגת כמו הבינה הזאת, שיש לו שבע בחינות דור ישר, ושלוש דור חוזר, גם כשנמצאת בתוך הכתר הכללי. אגב, אם הייתי לוקח גם את בחינת הגבורה, והייתי כותב מכתר עד מלכות, והייתי אומר שבאמצע יש לי בינה, שמתחלקת, הייתי מנסה לשאול איך מתחלקת הבינה הזאת, גם שבע ועשר, שבע ושלוש, שבע ושלוש. כל בינה מתנהגת אותו דבר. אז לכן אומר, שגם הבינה וכתר יש בה עשר ספירות, של פרטי פרטיות, כפי שהתבר אצל החוכמה הפרטית הזאת. כי כל שש ספירות הפרטיות, חגת נהי, דאור ישר, דקטר הכללי, שנמצאים למטה ממנה, בהכרח שעברו ממעלה למטה, דרך הבינה הפרטית ההיא. זאת אומרת, אם האור ירד מכתר עד המלכות, עובר דרך הבינה. אז דרך הבינה ירדו ספירות עד למטה, עד המלכות הפרטית של בינה. אז הם קנו שם מקומה בתוך שם, אתה ביחד עם הבינה עצמה, ששבע ספירות דור ישר, וכן ג' ספירות פרטיות דור חוזר, עברו דרך הבינה ההיא, מהמלכות הפרטית דקטר, הכללי, ממטה למעלה. דיינו, מה שהמלכות, מעלה הוא חוזר, אז בינה קיבלה אור חוזר של שלוש בחינות. סליחה, של שבע בחינות. כן, שבע, לא, שלוש. של שלוש בחינות של אור חוזר. ושבע בחינות אור ישר. זאת אומרת שהאור שהתפשט ממעלה למטה בכתר, הוא התפשט לא מהכתר ממש, אלא מבינה ומטה. אז יש לו שבע בחינות. ומלמטה התפשט רק שלוש בחינות של אור חוזר. דהיינו מבינה ולמעלה שלוש בחינות. אז יש לו שלוש של אור חוזר, שבע של אור ישר. אותו דבר יהיה בכל מקום. אם ניקח את הבינה הזאת, גם יש לו שבע פלוס שלוש. אם ניקח פה גם את הבינה, נגיד הפרטית הזאת של מי זאת? של בינה עצמה. לא, של בינה זה לא חוכמה. של חוכמה, שהיא מתחלקת למי כתר עד מלכות, אז את הבינה, אם יוצא את הבינה הפרטית הזאת לקחת, אז איך היא תתנהג? כל מה שעבר דרך הבינה למטה יש לו שלו עצמו ועוד מבחינת תחתונה זה שבע ספירות, וכל מה שקיבל למעלה זה שלוש ספירות של הבינה הפרטית של החוכמה. זאת אומרת שגם הבינה הפרטית של החוכמה תתנהג כשבע ושלוש, וגם של גמור כשבע ושלוש. למה? כי גם בתוך הפרטיות הזאת של חוכמה מגיע אור ממעלה למטה, אז הוא לא מאיר, בינה הפרטית לא מקבל את האור של כתר וחוכמה שיש למעלה מהכתר. אבל כשהגיע אור לבינה, אז בינה חשה את כל אור, גם שהאור של שייך לזירן פין ומלכות, שעבר ממעלה למטה. מתי הם יקבלו אותם? רק אחר כך. אבל פה היא באופן פרטי בנויה משבע בחינות אור ישר. לכן אומר שאני... וכן ג' ספירות פרטיות אור חוזר, עבור דרך הבינה, האם הם הלכו את הפרטית, זה כתר הכלי ממטה למעלה. דיינו, חלק אור חוזר של העצמה. חלק אור חוזר של החוכמה הפרטית. וחלק הוא חוזר של הכתר הפרטי, כמו בבחינה הכללית, שיש עשר ספירות פרטי פרטיות בבינה הפרטית, שיש עשר ספירות בכתר הכללי, כמו שכתוב, כמו שנתבהר אצל הבינה הכללית, שבעשר ספירות הכלליות. הוא אומר פה שיש... בחינות הפרטיות שנמצאות בתוכו. השאלה הולכת על זה שלכאורה אם מסתכלים בתוך כל אחת מהספירות, אז יש את המצב הזה. מה מייחד את הכלל, לדוגמה של הכתר, בשונה מהכלל שספירת חוכמה הרי הפרטים, בתוכם הם יהיו אותו דבר אם נסתכל לתוך הרזולוציה הפנימית. או אני אפילו אשאל את זה עוד יותר, האם הפרטים האלה הם אלה שמרכיבים את הכלל הזה, והם בעצם בחינת הכלל, או הפוך?
התשובה היא שהכלל הוא זה שקובע ולא הפרטים. למשל, אם אני מסתכל על ראובן ולאחר מכן על שמעון, לכל אחד מהם יש את כל הפרטים שמרכיבים אדם. יש להם ראש וידיים ורגליים ועיניים ואוזניים, כל המרכיבים. תמיד דרך האף הם מריחים ולא דרך האוזן. למה? כי אם האף הוא זירה הפין שלהם, אז דרך האף משיגים את הריח ודרך האוזן את השמיעה. תמיד. זה לא משנה אם הוא אדם גבוה, נמוך, שמן, רזה, ירוק, צהוב, סיני, קושי. תמיד דרך האף הוא יריח ודרך האוזן הוא ישמע. זה אומר שכל פרטי האוזן בכל המקומות מתנהגים כאיבר שמיעה. אפילו שהאדם הוא גבוה יותר או נמוך יותר. זאת אומרת, אם למשל אני מסתכל על הכתר כפרצוף שלם, כעשר ספירות, אז הכלל של הכתר הוא נגיד אדם שנקרא נגיד משה. אז משה הוא הכתר, ואז הבינה בתוכו תהיה צד ההקשבה שלו. של בינה, איך זה יקבל, איזה הקשבה תהיה לו, הקשבה של כתר. למשל, בעל חיים לא שומע כמו אדם, אבל הוא שומע, אחד, לא ברגל, לא באף. וזה לא יורד לו השמיע מהאוזן לאף, אלא תמיד באוזן שומעים. זה אומר שבכל המקומות בינה מתנהגת כבינה, רק היא שונה. למשל, ילד קטן, יש לו גם את כל האיברים, אבל איברים יותר קטנים, בזה הוא נהיה קטן. בכלל שהוא קטן, אז כל האיברים קטנים, אבל לא במציאות האיברים. במציאות האיברים נמצאים, ולכן עשר ספירות נמצאות בכל מקום. כך, אז ביניהם שונה. עוד קוף תטבר. וכן חסד שבכתר יש לו וו ספירות. דור ישר ודלת דור חוזר. וכולי על דרך זה. למה חסד שבכתר יש לו כך? כי החסד הכללי כך הוא בנוי. שש בחינות דור ישר ודלת דור חוזר. אם כך, כשניקח בחינה פרטית שבתוך הכתר, וניקח למשל עכשיו את כתר אדמה, זאת אומרת, ניקח את החסד, אז החסד מתנהג כמו החסד הכללי של 6 ו-4, אז גם החסד הזה יהיה 6 ו-4. למה? כי הוא כמו צד של מדרגת החסד הפרטית שבתוך כתר. אז הוא מתנהג כמו החסד הכללי. ועל דרך זה ממש, תמצא עשר ספירות פרטי פרטיות בחסד הפרטי, שבעשר ספירות הפרטית, זה כתר הכללי שאין שש דור ישר, חגת נעים ממעלה למטה, וארבע דור חוזר מחסד הוא למעלה, עד הכתר. ועל דרך זה ממש תמצא עשר ספירות פרטי פרטיות בגבורה, וכו', עד המלכות הפרטית שבעשר ספירות הן. שנקראת מלכות דה כתר. אז עד לפה הראה לנו שהפירוט הוא פירוט מדויק בתפקיד הפרטי בתוך אותו כלל. דהיינו, אוזן תמיד תשמש כאוזן. אף תמיד תשמש כאף, וכן הלאה, בכל המקומות. ואין להקשות, הרי בעצם הספירות הפרטיות, הכתר הכללי הנעל, אין שם מאור חוזר שעלה מהמלכות הכללית, רק בחינת נפש אחת. נפש בלבד. דהיינו, מה זה נפש? החלק האחרון, מאור חוזר. היותר קטן מכל עשר ספירות דור חוזר כאן, לכן הוא נקרא נפש. ואיך לומר? שהחלק הקטן הזה דור חוזר נתפשט אתה בעצמו לעשר ספירות דור חוזר חדשות, עד להשלים בכל ספירה פרטית. כל הספירות לפרטי פרטיות, החסרות להן למניין עשר ספירות. הוא שואל ככה. הוא אומר, אתה אומר שבכתר יש גם אור חוזר פרטי שיוצר, למשל, במערכון שעלתה לכתר, הוא יוצר עשר ספירות דור חוזר, זה רק אור הנפש. אור הנפש אין אור חוזר. אם היית אומר לי שמלמטה מגיע אור חוזר לכתר, אני מבין, אבל נפש, או שאני אגיד שאין לו הערה בכלל לכתר, מצד אור חוזר, אז איך אני אומר שיש שם אור חוזר? אומנם התשובה, אומר בכותרת דעות קופיות זין, הנפש דור חוזר שבכתר הכללי מתחלקת בהכרח להלבשה מעשר ספירות הפרטי הפרטיות שבכתר. אומנם התשובה היא כי סוף סוף הכרח הוא שאותו חלק הנפש דור חוזר הפרטי שעלה מהמלכות אל הכתר הכללי, הנה בהכרח שיספק להלביש שם את כל תשע הספירות הפרטיות.
עוד פעם, כי סוף סוף הכרחו שאותו חלק הנפש דור חוזר הפרטי שעלה מהמלכות אל הכתר הכללי, דהיינו אותו חלק הזה של הנפש, שהוא חוזר, שהוא החלק של האור חוזר של הכתר, שהוא עלה מהמלכות, אז הוא שואל לנפש הזאת, הנה בהכרח שהספיק על מי שם את כל תשע ספירות הפרטיות, דהיינו, הוא אומר, אם זה נפש, מה הוא יעשה עם כל זה? המון ספירות. הוא אומר, הוא מספיק לכל הספירות האלו לתת להם את האור חוזר הזה הפרטי. הנה בהכרח שהספיק על מי שם את כל תשע ספירות. אני אמצא עוד בהקליט הכתר. שאם לא כן, לא היו את הצפירות אלו דאור ישר נתפסות ומירות בפרצוף כלל. כאן הודע ששום מציאות לאור ישר שהתקשר בפרצוף זולת על ידי בחינת כלי קבלה שלא חוזר כאן. אז איך אתה אומר לי שאתה את בחינות אלה התפשטו לתחתון? הרי צריך להיות שהם עצמם הצפירות דקטר יש להם אור חוזר, אחרי יותר רחב התפשטו למטה. וזה גם תשובה קצת קשה. למה? כיוון שהאור התפשט עוד לפני שהיה אור חוזר. אבל צריך להגיד שאנחנו רואים את הכל במבט אחד. וכיוון שאור הנפש הזה ילביש את תת ספירות הפרטיות שבכתר, נמצא בהכרח שבדרך העברה ממטה למעלה, ישלים לכל אחד ואחד מהספירות הפרטיות הן את מספר 10 ספירות פרטי הפרטיות החסרות לו. כי לחוכמה נתן בית אורות החסרים לה. אור אחד ללבושה עצמה, ואור בית בדרך העברה ללביש הכתר. ולבינה ג' ולראה זה ד' כמו שנדבר להם. זאת אומרת שיש, הוא אומר שיש פרטי פרטיות על ידי כך שהוא נותן את הבחינה הפרטית לאותה מלכות שנמצאת באותה קומה, והיא נותנת את זה לשאר הספירות שבבניינה. כי אם יבוא בן אדם וינסה להבין שאין שם אור חוזר אלא רק אור ישר, לא יהיה נתפס איך אפשר לקבל רק אור ישר בלי אור חוזר. הוא רוצה להגיד, מתפשט שם. ודאי שגם אור חוזר. וכן בעצם ספירות דפרטי פרטיות, שבחוכמה, הכללית, שבכתר דפרטי פרטיות, שבחוכמה, יש שתי ספירות, דור ישר ואחד דור חוזר. קוף י' ח' עובר לדבר על חוכמה. עד כה דיבר על כתר, שהראה שבכל הבחינות הפרטיות של כתר, הן מתנהגות כמו הבחינות הכלליות. זאת אומרת, בינה דקטר תיתן כמו הבינה הכללית. זירן פין דקטר כמו זירן פין הכללי, וכן הלאה. אז מה הייתה השאלה? הוא אומר ככה. קטר קיבל אור חוזר. איזה אור חוזר קיבל? דנפש. למה? כי אמרנו, באותה קטר דור חוזר, היא קיבלה את כל 10 ספירות. היא קיבלה את הקטר דור חוזר. הקטר קיבל רק אור הנפש דור חוזר. עד לפה ידיעה אחת. עכשיו הוא שואל על זה, על העובדה הזאת שקיבלה רק נפש. איך? עכשיו אתה אומר לי שבינה קיבלה שבע, שלוש בחינות דור חוזר. מאיפה יש שלוש? היה לה רק אחד, היה לה רק נפש. איך מהנפש הזאת נתן אור חוזר? למשל, 10 בחינות של אור חוזר למלכות, ותשע ליסוד, ושמונה להוד, ושבע לנצח, וכן הלאה. איך? היה לה רק בחינה אחת. מה התשובה? היא התחלקה, מה הבעיה? הנפש הזאת מספיקה לכל האור חוזר של הכתר, וזו התשובה. אומר, אבל זה 10 בחינות, 10 בחינות. נכון, זה 10 בחינות, אבל כולם של נפש. ואז אם היא קיבלה נפש, אז הנפש הזאת יכולה להתפרד ולתת את הבחינות הפרטיות לכל אחת מהספירות הפרטיות של כתר. אז פה יש לנו בעיה אחרת. איך המלכות הפרטית עושה בכלל זיווג דעקה הפרטי בתוך הכתר? הרי על מה היה צמצום? רק על המלכות? שהיא הנקודה האמצעית אשר באמצע ממש. והמלכות הזאת שנמצאת בתוך הכתר היא בכלל לא מלכות ממש אמיתית. זה רק מעין כמו מלכות של תת ראשונות. אין לה כלי אמיתי. אז איך היא עושה מסך? איך אתה אומר לי שהמסך הפרטי של כתר עושה מסך שם ממטה למעלה ונותן את כל האור חוזר הזה שמדבר בתוך הכתר? התשובה היא זה רק לסבר את האוזן, באמת אין שם בחינת
הכה הפרטית בכתר, אלא כך יקרה אחר כך שיהיה לו, וככה זה בנוי בו מלכתחילה. אז אמרנו בקוף י"ח, ועל דרך שנתברו 10 ספירות שבפרטי פרטיות, אצל 10 ספירות הפרטיות הכתר הכללי, על דרך זה ממש מתבהרות 10 ספירות לפרטי פרטיות בכל אחת ואחת מ-10 ספירות הפרטיות של ספירת החוכמה הכללית. אומר, הרי פירטתי לך מי זה ספירת חוכמה ובינה וכן הלאה של הכתר עצמם, וסיפרתי לך, אומר, שכל אחד מהבחינות הפרטיות של הכתר מתנגד כמו הבחינות הכלליות. ומה עם החוכמה? גם שם זה כך? אומר, כן, גם שם זה כך. כמו בכל המקומות, גם בחוכמה. אומר, כי בכתר זה 10 ספירות הפרטיות, זה חוכמה הכללית. כי בכתר זה 10 ספירות הפרטיות, זה חוכמה הכללית. דהיינו, כתר זה חוכמה. הוא אומר שנקרא כתר זה חוכמה. תמצא בהכרח 10 ספירות פרטי פרטיות, שם האור הפרטי של עצמו, ושמונה ספירות בינה חגת נעי הפרטיות שעברו דרכו מלמעלה למטה, הרי תת ואור חוזר אחד, שאלה לו מהמלכות הפרטית את החוכמה הכללית, הרי יש לך 10 ספירות פרטי פרטיות בכתר של החוכמה הכללית. הוא אומר, עכשיו אם אני לא אקח את החוכמה, את הכתר של החוכמה הכללית, וגם שם יש פרטי פרטיות, וכן הלאה, ימשיך להסביר לנו שיש את החלוקה הזאת, ממשיכה לכל הספירות כולם, גם לפרטי פרטיות, והוא עושה פה פירוט גדול, ויש לזה חשיבות לפירוט הזה, כשעכשיו אנחנו לא לומדים אותו. שאלה ראשונה, מה ההבדל בין בינה דקטר לבינה דחוכמה? ומה שווה ביניהם? שאלה שנייה, הסבר במילים שלך את השאלה בעוד קופטט זין, שמביא בעל הסולם בעוד קופטט זין. שאלה שלישית, תן דוגמה לחלוקה לפרטי פרטיות וכיצד מתנהגות הספירות במקום זה. עד כאן היום, תודה רבה.